שלום, אני משה בר, מייסד אתר הגורים. בסרטון הזה אנחנו נלמד איך פותרים משוואה ריבועית באמצעות נוסחת השורשים שלב אחרי שלב. בגמר הסרטון תיכנסו לאתר, תורידו את דף העבודה, תפתרו מספר תרגילים של כל תרגיל פתרון בווידאו, וככה אתם תשלטו בצורה מלאה בנושא הזה. זה נושא מאוד בסיסי, אתם תפגשו אותו בכל בחינה, אולי אפילו יותר מפעם אחת, ולכן חשוב לשלוט בו. כנסו לאתר הגורים, תראו שם מאות סרטונים שמסבירים את כל החומר לבגרות ברמת 3 יחידות לימוד, בסבלנות, עם הרבה מאוד תרגול, ואתם תראו שללמוד לבגרות ולהצליח לא חייב להיות קשה, ובטח ובטח לא חייב להיות הליך מתסכל. אני מאחל לכם המון בהצלחה, ואני מקווה לראות אתכם באתר. להתראות. בשיעור הזה אנחנו נלמד איך אנחנו פותרים משוואה ריבועית בעזרת נוסחת השורשים שלב אחרי שלב. נתונה לנו משוואה ריבועית כלשהי, שיש לנו איזשהו מספר לפני ה-x בריבוע, אנחנו נכנה אותו a, מספר לפני ה-x נקרא לו b, ומספר כלשהו בלי x'ים נקרא לו c. שלב ראשון אנחנו נחלץ את המקדמים, את ה-A, B ו-C מהמשוואה ונרשום לנו את זה בצד. ה-B וה-C יכולים להיות אפסים, זאת אומרת יכול להיות משוואה ריבועית בלי X'ים בכלל, רק X בריבוע ועוד מספר, ויכול להיות משוואה ריבועית שלא יהיה את המספר, יהיה רק את ה-B. כמובן שה-A חייב להיות גדול מ-0, אחרת אין לנו משוואה ריבועית. אחרי שחילצנו את כל המקדמים, את ה-A, B ו-C מהמשוואה ורשמנו את זה בצד, אנחנו מציבים אותם, את ה-A, B ו-C, בנוסחת השורשים שמופיעה לנו, הנוסחה הזאת מופיעה בדף נוסחאות, לא צריך ללמוד אותה בעל פה, למרות שאם אתם תתרגלו מספיק, אתם תראו שאתם זוכרים את זה בעל פה בלי כל בעיה. בשלב שלישי, אנחנו מציבים את הנתונים, פותרים את המשוואה הריבועית ורושמים תשובה סופית. עכשיו בואו נראה איך אנחנו משתמשים בנוסחה הזאת. לפני שנראה מספר דוגמאות לפתרון משוואה ריבועית, חשוב לציין שיכולים להיות למשוואה הריבועית שלושה מצבים, או שיש לנו פה שתי פתרונות, פתרון אחד או שכלל אין פתרון. ובמה זה תלוי? בביטוי שמתחת לשורש. הביטוי הזה. אם הביטוי הזה הוא יהיה מספר חיובי, הביטוי שמתחת לשורש, ה-B בריבוע מינוס 4AC, ה-B בריבוע מינוס 4AC. אם הביטוי הזה הוא חיובי, אז יהיה לו שורש כלשהו, לאו דווקא שלם, אבל שורש כלשהו, ואז יהיה לנו פה שתי פתרונות, x1 פלוס השורש, ו-x2 מינוס השורש. אם הביטוי הזה מתחת לשורש הוא שווה 0, שורש של 0 זה 0, אז פלוס 0 ומינוס 0 זה אותו מספר, זה לא משפיע על ה-B, על המונה פה. לכן יהיה לנו רק פתרון אחד. כלומר, במילים אחרות, ה-X1 וה-X2 ייצאו לנו אותו מספר, בגלל שפלוס 0 ומינוס 0 לא משפיע על המספר. אם ה-X1 ו-X2 הם אותו מספר, אנחנו נגיד שזה רק פתרון אחד, רק X1. במצב שהביטוי הזה מתחת לשורש הוא שלילי, אין פתרון, כי אין שורש למספר שלילי, זו טעות. לכן אנחנו נגיד שלמשוואה הזאת אין פתרון. זאת אומרת, אם הביטוי הזה מתחת לשורש הוא מספר שלילי, אין שורש למספר שלילי, לכן למשוואה אין פתרון. ועכשיו אנחנו נראה מה המשמעות של שתי פתרונות, פתרון אחד, או שכלל אין פתרון למשוואה הריבועית. נראה פה דוגמה למשוואה ריבועית שיש לה שתי פתרונות. בואו נפתור את זה. אז קודם כל אנחנו מחלצים, כמו שאמרנו בשלב ראשון, מחלצים את ה-A, B ו-C מתוך המשוואה. אז אנחנו רואים שהמקדם של X בריבוע, כאילו אין פה כלום, אבל זה כאילו כתוב 1 כפול. אז ה-A שווה 1. ה-B זה המקדם של X. אז ה-B שווה 5.
וה-C הוא המספר. את שלושת המשתנים הללו אנחנו מציבים בנוסחת השורשים. ואנחנו נציב את זה עכשיו. מינוס B זה מינוס 5. פלוס מינוס שורש. B בריבוע זה 5 בריבוע. מינוס 4 כפול A כפול 1 כפול C כפול 6. כל זה לחלק לשתי A. 2 כפול 1. נמשיך את התרגיל. מינוס 5 פלוס מינוס. נפתור קודם כל את מה שיש מתחת לשורש. 5 בריבוע זה 25. מינוס 4 כפול 1 זה 4 כפול 6, 24. חלקי 2. ונמשיך. מינוס 5 פלוס מינוס שורש של 1 לחלק ל-2. ואז אנחנו יודעים ששורש 1 זה 1, אז זה מינוס 5 פלוס מינוס 1 חלקי 2. עכשיו אנחנו מפצלים את זה לשתי פתרונות, x1 ו-x2. אז אנחנו נגיד ש-x1 שווה מינוס 5 פלוס 1 חלקי 2, שווה מינוס 4 חלקי 2 שווה מינוס 2, זה x1, ו-x2 שווה מינוס 5 מינוס 1, פעם אחת פלוס ופעם אחת מינוס. שווה מינוס 6 חלקי 2 שווה מינוס 3. אלה שתי הפתרונות, x1 שווה מינוס 2, x2 שווה מינוס 3. עכשיו בואו נראה מה המשמעות של שתי הפתרונות הללו. שימו לב, אנחנו לקחנו את הפונקציה והשווינו אותה לאפס. בשלב מאוחר יותר, אם אתם רק בכיתה ט' ולא למדתם עוד פרבולות, אתם תלמדו את זה בהמשך, אבל אם אנחנו אומרים שפונקציה שווה לאפס, זה אומר חיתוך עם ציר ה-X. ובואו נראה מה המשמעות הגרפית של מה שעשינו פה. זה בעצם, הפרבולה הזאת זה סרטוט גרפי או ביטוי גרפי של הפונקציה שראינו קודם. ואנחנו רואים פה ששתי הפתרונות, מינוס 3 ומינוס 2, זה אמרנו, זה ה-X1 וזה ה-X2. בחיתוך עם ציר X, ה-Y שווה 0. וזה בעצם המשמעות הגרפית של מה שעשינו בשלב הקודם. מצאנו את נקודות החיתוך עם ציר ה-X, והנה, אלה נקודות החיתוך עם ציר ה-X. מינוס 2 ומינוס 3. בואו נעבור הלאה, נראה דוגמה נוספת. נראה עכשיו דוגמה למשוואה ריבועית שיש לה רק פתרון אחד. שוב, השיטה היא אותה שיטה. אנחנו קודם כל מחלצים את ה-A, B ו-C. A שווה 1, B שווה מינוס 12, ו-C שווה 36. כן, ה-B זה המקדם של ה-X, ה-A זה המקדם של X בריבוע. עוד פעם, אין פה כלום, אז זה כאילו הכפילו פי 1. וה-C זה המספר בלי שום X. ניקח את המשתנים ונציב אותם בנוסחת השורשים. נציב מינוס B זה, שימו לב, זה מינוס מינוס 12. מינוס מינוס 12. זה יהפוך לפלוס. פלוס מינוס שורש. B בריבוע, פה זה נקודה מאוד מאוד חשובה, שהמון תלמידים נופלים בה. אם אתם עושים את זה במחשבון, אתם חייבים לעלות מספר שלילי בריבוע בתוך סוגריים. כי מספר שלילי בריבוע הוא תמיד יהפוך לחיובי. כי מינוס כפול מינוס זה פלוס. אבל אם במחשבון לא תשימו את הסוגריים, אתם תקבלו מספר שלילי. כי הוא קודם כל המחשבון יעשה את הריבוע, ואחרי זה יצמיד את המינוס, יכפיל כאילו במינוס אחת. לכן מאוד חשוב, כשאתם מעלים מספר שלילי בריבוע,
חייבים לעשות במחשבון עם סוגריים. מינוס 4 כפול 1 כפול 36. כל זה לחלק ל-2 כפול 1. מינוס מינוס 12 זה פלוס 12. פלוס מינוס. מינוס 12 בריבוע זה פלוס 144. כי מינוס כפול מינוס זה פלוס. מינוס 4 כפול 1 כפול 36 זה גם 144. חלקי 2. בעצם קיבלנו פה ש-12 פלוס מינוס שורש של 0 לחלק ל-2. שורש של 0 זה 0, אז 12 פלוס מינוס 0 לחלק ל-2. אז אנחנו נגיד ש-x1, 12 ועוד 0 ו-12 פחות 0 זה אותו דבר. אז אפשר להגיד ש-x1 שווה 6, 12 חלקי 2 שווה 6, וגם x2 שווה אותו דבר, כי 12 פחות 0 זה גם 12. היות ויש לנו שתי משתנים שהם אותו דבר, תכלס אנחנו יכולים להגיד ש-x שווה 6. אין פה משמעות ל-x1 ו-x2 שהם אותו דבר. אז יש לנו פה רק פתרון אחד. ועכשיו בואו נראה מה המשמעות הגרפית של זה. הנה זאת הפרבולה, הביטוי הגרפי של הפונקציה שראינו, ואנחנו רואים שיש לה רק נקודת השקה אחת עם ציר x. רק ש-x שווה 6. בואו נעבור לדוגמה בה אין פתרון למשוואה הריבועית. בואו נפתור את התרגיל הזה באותה שיטה. a שווה 3, ה-b שווה 1, וה-c שווה 1, ונציב את כל החברה האלה בנוסחת השורשים. ונעשה את ההצבה, x1, 2 שווה מינוס 1 פלוס מינוס שורש של b בריבוע זה 1 בריבוע, מינוס 4 כפול 3 כפול 1. כל זה לחלק ל-2 כפול 3. ויש לנו פה 12, מינוס 12, חלקי 6. זה שווה מינוס 1, פלוס מינוס שורש של מינוס 11, חלקי 6. במצב כזה, אין לנו פתרון, כי אין שורש למספר שלילי. אז אנחנו נגיד, ומה המשמעות הגרפית שאין פתרון? זה אומר שאין חיתוך עם ציר X. זה הביטוי הגרפי, זה הפרבולה של הפונקציה, ואנחנו רואים שהפרבולה לא חותכת את ציר ה-X, אלא שום נקודת לא השקה ולא חיתוך, וזאת המשמעות הגרפית. לסיכום, ראינו שלושה מצבים של פונקציה ממעלה שנייה, פונקציה ריבועית. מצב שיש לפונקציה שתי פתרונות, כלומר שתי נקודות חיתוך עם ציר X. מצב של הפונקציה יש רק פתרון אחד, ואז אומר, נקודת חיתוך אחת עם ציר X. במצב שאין לפונקציה פתרונות בכלל, זה אומר שאין נקודות חיתוך כלל עם ציר X. זה היה שיעור קצר בנושא הפונקציה הריבועית. עכשיו תמשיכו באתר להוריד את דף העבודה ולפתור תרגילים רבים עד שתגיעו לרמת שליטה מלאה בנושא של פתרון משוואה ריבועית. בשיעור הזה למדנו איך אנחנו פותרים משוואה ריבועית בעזרת נוסחת השורשים. בשיעור הבא אנחנו נלמד דרך הרבה יותר אלגנטית וקצרה בעזרת פירוק טרינום. אני מזמין אתכם עכשיו, אחרי שאתם יודעים את השיטה, להיכנס לאתר, להוריד את דף העבודה ולנסות לפתור את כל התרגילים. התקשיתם איזה תרגיל? יש לו פתרון בווידאו. גם הווידאו לא עוזר? סתכלו באתר בדף הבית, לחצו על כפתור הוואטסאפ, שלחו לי הודעה עם צילום ברור של התרגיל, ואני אעזור לכם באופן אישי. אני מאחל לכם המון בהצלחה, ונתראה.